אקספו תל אביב, המתחם הגדול, החדשני והמתקדם בישראל. בליבה של תל אביב, בירת המסחר והתרבות של ישראל, בסמוך לדרכי גישה ואורכי תחבורה מרכזיים, הפך אקספו תל אביב להיות מוקד מרכזי לאירוח מאות אירועים ותערוכות, המושכים אליהם למעלה משני מיליון וחצי מבקרים בשנה. המתחם העצום מאפשר גמישות תפעולית ותכנון יצירתי לקיום אירועים מקומיים ובינלאומיים, חווייתיים וייחודיים בכל סדר גודל. ביטן 2, היחיד מסוגו בארץ, כולל אולם מליאה חדיש המשמש למגוון אפשרויות. החלל ניתן לחלוקה באמצעות מחיצות אקוסטיות המאפשרות קיום מספר אירועים מוכנסים במקביל. בקומת הגג דק פתוח, המיועד לקיום אירועים מיוחדים תחת כיפת השמיים, המשקיף על תל אביב. ביטן אחת מאפשר ורסטיליות רבה בתכנון אירועים מורכבים, בזכות האיכויות התפעוליות והחלל העוצמתי. לביטן 10, לובי רחב וחלל מרכזי, הניתן לחלוקה לשני מתחמים באמצעות מחיצה אקוסטית. במתחם הכנסים הצמוד, 5 אולמות מודולריים. ביטנים נוספים בגדלים שונים, המתאימים לקיום תערוכות, ירידים, בחינות וכנסים. מגוון האולמות, המבואות הנרחבות, שטחי הדשא הירוקים ואפשרויות השילוב בין פנים וחוץ, הם שהופכים את אקספו תל אביב למתחם האפשרויות הבלתי מוגבלות.